מידע הוא החמצן של העולם הדיגיטלי. את המידע הזה צריך לאחסן, להבטח ולקשר, בשביל זה צריך חוות שרתים. בינת דאטה סנטרס נוסדה לפני למעלה מ-10 שנים. כיום יש לנו 5 אתרים הנמצאים בתל אביב, ירושלים ולוד, ואנחנו מתכוונים להמשיך ולהתרחב. שמנו דגש על בניית מתקנים תת-קרקעיים המאפשרים שרידות מקסימלית. האתר שלנו בירושלים הוא הכי חדש בארץ. יש לנו כאן מעל 1,650 מסדים שמשרתים קשת רחבה של לקוחות בעל הסמכת טיר 3 של UTI ומספק נכון להיום 7 מגוואט IT. יעילות אנרגטית היא קריטית עבורנו. אנחנו רוצים למקסם את רמת האנרגיה שאנחנו מקצים ל-IT. כמובילה עולמית בתחום התשתיות, שניידר אלקטריק הייתה שותפה טבעית לפרויקט עוד משלב התכנון. אנחנו מפעילים צ'ילרים חכמים המתאימים את אופן הפעולה וצריכת האנרגיה שלהם למזג האוויר הנוח בירושלים ליעילות מקסימלית. יש לנו יחידות קירור יעילות ועוצמתיות לאולמות המחשוב, ארונות ולוחות חשמל חכמים למתח גבוה ונמוך, פסי צבירה בהספקים גבוהים, מערכת בקרת סביבה לניטור האקלים באולמות, מונים רב ערוציים ומסדי שרתים ותקשורת לעומסי עבודה גבוהים הכוללים פסי חשמל מתקדמים וניהול קבילה. הכל מנוטר ומנוהל באופן מרכזי באמצעות מערכת בקרת מבנה EcoStructure Building Operation ומערכת ניהול אנרגיה PME. תוכנת EcoStructure IT מאפשרת לנו לבצע ניטור, מיפוי ואנליזה של המידע המופק מכלל המערכות. זה מאפשר לנו לייצר אימפקט אמיתי. תודות לכך, הצלחנו להביא לחיסכון של מיליוני שקלים בשנה האחרונה. היעילות האנרגטית מעלה בסופו של דבר גם את רמת האטרקטיביות והרווחיות שלנו. הביקוש לדאטה סנטרס הולך וגובר, בייחוד בעידן מהפכת ה-AI. אנחנו מתכוונים בשנים הקרובות להכפיל את היצע האנרגיה שלנו. אין לי ספק שלשניידר אלקטריק יהיה חלק גדול בהשגת היעד הזה.